לא, היא ארין, תדברתי איתי דרך זה. הראל, אתה רוצה שישמעו אותך דרך הלייב? אתה רוצה שישמעו אותך דרך הלייב? נו. יופי, עכשיו שומעים אותך. יאללה, מה קורה? חברים, זה החבר אחד הטובים שלי, הוא שחקן טוב. רגע, אני דקה שם רדי. כולם להיכנס ללייב, כולם. שלח קישור בקבוצה. לא, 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 אל תיגע. לא, חשבתי שזה יהיה עוד אתה על שבע. נראה, אתה רוצה ללכת? עוד מעט אני אקרא לך. כי אני רוצה קצת לשחק, סבבה? ביי. מה אתה מרביץ, טמבה? חמבה. למה לא הגעת, דביר? אני סוג של חולה. לא מרגיש טוב. אתה יודעת מה זה מעניין לי? אל תקלל. מי שמקלל, אני... באמת אל תקלל, אריאל. לא, הוא קלל, אני רק אומר, הוא חושב שזה אכפת לי מחבר שלו שהוא באמריקה. אוקיי, אבל אל תאמר, אפילו מעניין לי את ה... סבבה. מלא אודי. טוב, ביי. מי צופה בי? מי זה, מי זה? יש לי תגובה וצופה אחד. מי הצופה? אין לי מושג, אני לא יכול לבדוק. נראה לי נעקש. שימו את הפמפה הישן, הישן. שים את הפמפה הישן, אורי. הישן, אח שלי. וואה, לא מחומם בשיט. שתי תגובות. שיט, לא יצא לי טוב. וואה, אחי, אני לא אוהבת כזאת את המפה הזאת, אני באמת לא אוהב אותה. אתה החלפת. זה לא אני, זה אורי. חשבתי שזה אתה. לא, נו, חכי, וואי. שמה? אין פה פול דמג' נקש נקש לא שמותה איפה נקש? פה בשיחה? כן לא, מה אני עושה? בלי להתערב, טוב? כן. אל תתערב לי ולאורי. אתה בקרב? לא, מה אני עושה? גדה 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 אתה עדיין בלייב? אתה עדיין בלייב? כן, כן, כן. איך אתה מתעלם? על הסוני. עושה מסך שרואים כאילו את כל המסך שלי. אל תתערב, אריל. טוב. זה גרוע. אורי, סליחה, אבל... הוא אמר שאתה בוט. אבל הוא אמר סליחה.
פול בוקס. וואי, תקשיב, אני לא... אחי, אתה לא... אתה... נו. איך אתה כבר דירוק 80? אני משחק יחסית הרבה. יחסית? הרל, הרל, סתום. מה סתום? שמה הוא? מה להגיד לו? ארל, זה פשוט שאתה לא משחק. אני משחק די הרבה, פשוט אני לא משחק כאילו בשעות זה, אני משחק בלילה. אני לא משחק אחרי בית ספר, אני משחק. כן, אז מה אתה עושה? שבוי, הוא יבוא. מי זה? אלו. יצא, מגיע לו. מי זה אבל? לא יודע. לא, למה זה לא עבד? למה זה לא עושה? התאהתי! וואי, למה זה לא עושה לי את זה? אחי, מה הבעיה? מה הבעיה, אורי בן שימון? הוא מתלהב לכל דבר. וואלה. אתה רוצה מכות? תור חושבת שהשם שלה זה השם השני של השם. מה? תור חושבת שהשם שלה זה השם השני של השם. מה? מה אני שומע? די, די, לא לרסס. איזה חרא, מה זה? אני מוותר לו, ארי. אחי, מה זה? למה שזה יחליף לי לזה? אתה ראית שזה יחליף לי להילים? כן. שונא את זה באמת. אליהו. מי? בצאתכם לתשעים. אחי, יש לי פה חבילה משהו מהסרטים של חמצוצים. אחי, זה מלא טופים. מה? כן, ברור, אתה עכשיו. עדיין יש לך צפיות? כן, אחד. אתה ראית שלדה כהן יש 3 אנשים ב-100,000? מה זאת אומרת? הוא הביא את המועדון שלו ל... וואו, אחי, טוב שלך, אורי. לרומת. שקט מי, שקלט, שקלט. שאל את אורי מי הוא חושב שיותר טוב, אני או אתה? לא יודע, לא יודע. תשאל אותו. אחי, בכללי שתינו נגרים. אני יודע. אחי, החוג. וואי, תקשיב, שיחקתי אתמול עם מישהו מתורה. קוראים לו יונתן, לא יונתן נקש. יונתן, מישהו מתורה בסוף הארצי, כאילו, בין הטובים. בפורטנייט? כן. אחי, הוא חיה. טוב. מה? מה? כלום, כלום, לא צריך. תדבר! לא! ילד חצוף. מה אמרתי? אחי, אל תחשב שזה לייב עם 2,000 צפיות. אורי חושב שזה לייב של... של דה כהן. אל תתערב, אריל. הייתי וואן.
טוב. תקשיב רגע, יש לי מהלך. לא, תראה כבר! וואי, הייתי וואן, אחי. קשרים לה, יונתן. אלו, יונתן. מה? יפה. מה הוא אומר? לשים לך סאב? מה? לשים לך סאב, נקש? כן, אני שאלתי, תשלח לי קישור, אבל כמה מנויים אתה? אל תתערב, מי שאני עכשיו נלחם איתו, אל תתערב. די, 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 למה להתערב, דבי? אני מול הורים! לא התערב. אחי, למה אתה קורא לך גיא טל או לא דביר משהו? לא יודע. וואי, זה חרה שיש 80 חיים. תשלח יונתן. סבבה. יש לך פה בכלל מקום לאוזניות בנינטנדו? טוב, ביי. איפה? אני באמצע. אבל איפה יש? מי צופה בי עכשיו? נקש, זה אתה? אני צופה. וואי, אני שונא את המפה הזאת, באמת. מה אתה רוצה, יא קופי? מה אתה רוצה? אורי, יא דביל! וואי, איזה ילד אמא, באמת. סבבה, מה איך? שלחת ביי. זה מראה לי שהסרטון לא זמין. כן, כנס אליי ולהראל. אל תתערב, הראל, הראל. חברים, אני לא יודע איך להסתכל. סליחה, חברים. זה לא גיוני, איך הורדתי לך 198 ולא מהתגובות? סתום את הפה כבר, תפסיק לחפור. כתבו לי 4 תגובות ואין לי מושג מהם. באמת, סליחה, צופים. מי שצופה. כן, אני יודע. וואי, אורי, אתה מתערב. וואי, לא, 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 אני לא יכול ככה. אורי, אתה לא מפסיק להתערב. וואי, אורי, אני לא רוצה לקלל. אוקיי, מה עוד? אוקיי, אבל מה עוד? זה מה שרשמו לי?
וואי, זה לא הורא לי למטה, אחי. אני רגע, אני שני רגע את ההגדרות לבן דוד שלי, מה שהוא הביא לי. בוא נעשה את זה ככה. העבירו לי בגיף. ככה. העבירו לי בגיף. ככה, ככה. רגע, אני מחפש את זה. ככה. מה עד שהעברתי את ההגדרות עכשיו ככה. תודה. וואי, אני מנסה להירשם לך אבל זה לא עובד. נקש, אני שולח לנרי עכשיו שהיא אומר שלום. אני שואל אותו אם הוא מסתכל. וואי אחי, אני רגע את ההגדרות, אל תסיים את הקרב מהר. אוקיי, אני מוותר. רגע, אני מסתכל. שתוק לביא, שתוק שנייה. וואי, איזה ילד מציק אתה. רואים את זה פה. נרי, זה אתה צופה בי? פורטנייט ואז חוזר. מה אמרת אריאל? אריאל, אריאל, טוב נו, אני אעשה איתו ככה. בוא לבוא. אם כן, באיזה מפה אני משחק? מציק, אני עוד שנייה. הרי סנס
עושה אותי ניפפילה? זה ילד הפוק, מה הוא עושה? הרי, למה לא שמעתי אותך? כי בטעות הייתי על השטק. אתה יצא ללובי, אני אתן לך איזה כפה. אני לצאת? לא, הוא לא מבין אורבי שלא יוצאים ללובי. בוא נצא עכשיו, נעשה רנק. לא, לא רנק, די. באטל רויאל? באטל רויאל? יצאתי ללובי. כולם חברים, כולם לשים לייק. לייק וסאב. לייק וסאב. לייק וסאב. יאללה, כולם בלייק ובסאב. כולם עכשיו, כולם, כולם. סלע לובי. די, די, סנצן, בבלו. אורי הזה הולך לחטוף מכות אם הוא לא יוצא ללובי. אני שמתי לך. אני שמתי לך. איי-קיי, וואנג'ן, בבלו. כולם בסאב ובלייק, חבר שלי אומר. לא משאר איתנו בפארטי. יאללה, יאללה, כולם בסאב ובלייק. יאללה, בוא נעשה מה שעושה עכשיו. חייבים להגיע ל-100 מנויים. 100 מנויים? אני אעשה כנראה הגרלה, אולי אלה תסכים. בוויבקס. שים רדי אחל, יאללה, 100 מנויים. 100 מנויים. כולם, כולם בסאב, כולם. כל 100 מנויים אני מעלה עוד סרטון. עוד לייב. כל, לא, כל 50 כל 50 סאבים אני מעלה עוד סרטון או לייב. שתגיע ל-100,000 סאבים, תעשי סרטון בשידור חי. תעשה להם פלוט, פלוט. אחי, מה יש לך? אחי, מה אתה מפליט? איזה ילד הביא. יש גם נרי? אתה עם נרי? אחי, סתום את הפה. לא, עווה. עווה, תקלה. סתום את הפה כבר, סתום מוריד, אה. עם הראל וחבר שלי. איפה הנחתי? טוב, ביי. ביי, נרי. איפה הנחתי, דביר? כאן, כאן. אני הבוס, נכון?
אראל, נכון, נכון, אני אמור להיות הבוס, נכון, אראל? אראל, תבואו לאיפה שאני מסמן ותקשיבו למה שאני אומר לכם. אני הבוס ואראל המשרת שלי. מה, מה יונתן? איפה כל האנשים פה? עליי ככה? לא, חכה תעזור לי, ספיר הוא איפה פה? הוא אפס HP אני חייב לברוח אחד נוק רגע, אימא ספיר, חייבים לברוח ספיר לא, כולם פה בוטים וואי, איך בוטי? מה? כולם עליו! וואי, איזה בן אדם זבל! מה, מה? אתה יותר מדי טוב, אתה מביא עלינו בטריירים. זה לא קשור, הם לא טריירים, פשוט שאני אפס HP ו... חמש אנשים עליי! יש עליו, לך תיקח לי את הקר! איזה גרוע הוא! נו, מה יש לקפה הזה? אני מסיים משחק. אתם מסכימים לי? אתם לא תפקו? אני אגמור את החברו של מפגרים האלה. למה שתבכה? מה אתה תינוקת? מה, מה הנקש? סתום את הפה! מי אמר את זה עכשיו? אני אתן לו קפה. אורי. אורי, אורי, אני הולך לרצוח אותך שאני אראה אותך. הוא לא אמר עליך את זה, את הפדה. אמרתי עליך את זה. אני יודע, מה הקשר? מה אמרת לו? הוא אמר שאתה דוגמנית. אני? הוא אמר, אורי אמר שאתה דוגמנית. תגיד לו שאני הולך לשחוט אותו. הוא אמר שהוא הולך לשחוט אותך. יש תבע כחולה. נקה, שאתה מצטרף אלינו? אתה משחק איתנו? תשמע מה הוא אמר לך. תשמע, דביר, אתה בוצה. עליי תסתום את הפה כבר, תסתום. וואי, אתה, אחי, אין לך ערוץ ואין לך סאב אחד, אחי, מה אתה זה? די, כולם להיות בשקט בלייב, תן להם לצפות בשקט. כן, ואחי, תפסיק כלל. מעניין מי מקלל, אורי. מה נקש? יד יפסיק. חכה, בואו, בואו, יש פה בן אדם שמרים. מת. מת. שניהם מתו. תנו לי, אל תגעו בכלום, די. אני ארגתי פה את שניהם. מי שרוצה את הכתר שיקח. הוא לא לידך. אוקיי, אם אתם רוצים תיקחו. כתר שלי, שמעת? הכתר נעלם מתישהו. הוא עוד מעט ייעלם. וואי, איזה טרייארד אני, סתם. אחי, איזה עדינו מיליון יריות. מה, אתה לא מסתכל, אורי?
מי שרוצה באמת יש פה כתר, קחו מתנה ממני. אוקיי, אני בא, אני בא אליכם. נקש, אתה צופה בי? מה, אתם רוצים שנביא פה ווין? וואי, קרוב. אחד מת. עוד אחד. מה הבעיה? לא, לא, איזה עקום אני. כולם מתו פה, איזה גרועים. מה הבעיה? כולם פה גרועים. עוד אחד גרוע. מה אני רואה? איזה חברה של בוטים. הוא היה עם נשק אחד, what the hell. אמא, את יכולה לשלוח קישור בלייב שיכנסו? בבקשה, בבקשה, בסטטוס. תעלי לסטטוס שיכנסו. טוב, יאללה, אם אתם רוצים קילים, בואו, אני 7 קילים. יונתן! יונתן, אחי, נראה לי נכנס. הוא עוד מעט ייכנס אלינו. אריאל! הלו? אריאל? אריאל! מה? למה לא ענית? כרגע אני מדבר איתו אימו. אתה צופה בלייב? כן. זה... וואי, הלייבים שלי בדילי, אני לא יודע מה יש להם. בסדר, אבל... כן, נכון, נכון. בוא, תעלה אורי, אורי תעלה. לא, תן לי להפוס, לא משנה, עזוב. יש פה אנשים. תקשיב, כל הלייבים שלך בדילי. לא, לא, לא אכפת לי. וואי, יש מול עכשיו איזה בן אדם טרייר נראה לי. וואי, תקשיב, הוא בוט. וואי, איזה גרוע הוא. וואי, תקשיב, אני חייב כדורים לאייר. כך, בוא, יש לי מלא. חכה, בוא נגמור את הבן אדם במחור פה. אך! מי שדרס אותי. בוא, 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 בן אדם הזה כאן. בוא, אני אשחוט אותו. נודר, למי יש... איך יש לי אומץ? ארי, כך, כך. מה אכפת לך מהבונקר, יא שמן? ארי, תגיד לו שאמרתי שהוא שמן לוט. הוא אמר שאתה שמן לוט. חזיר. מה? מה? זה מה שהוא אומר? אתה רוצה לשמוע? שים רגע את האוזניות. אתה חזיר לוט. היי, בן אדם באוויר. תביא עלה. בן אדם מציק. יש מלא אנשים באוויר. שהם כבר לא באוויר. וואה, אתם לא איתנו ביחד. בואו כבר. אחי, בוא אליי. אחי, אנחנו דופקים פה ווין. וואי, זה מה שחשוב שלך, בונקר? וואי, באמת? כן. בוא, אריאל, בוא, אני בא לאסוף אותך. חכה, אני רק... אריאל, אבל תיכנס, תעלה מעל הרכב, תקפוץ כאילו עליו. כי הבוט שלי לא יודע לקפוץ. תהיה מוכן, אנחנו הולכים לאנשים. סליחה, עזוב, בוא נלך ככה. תנהג, שחק.
אני עם הסנייפר. עזוב, עזוב, עזוב. אנחנו טופ 31. אתה רוצה? אריאל. מה? אתה לא רוצה את היער הזה? איזה? שסימנתי הסגול. אני בודק. אריאל. אתה בבונקר? כן, החזיר לא תזכה. אריאל, אני יכול כדורים בסנייפר? אין לי כמעט, יש לי רק שתיים. ואתה צריך? כן, יש לי. יאללה, בוא תעלה, חייבים לרוץ ללוט. קח מהר, קח. אני מחכה. איזה שמן, וואי, אני הולך לחנוק אותו. תראה, בוא ניקח פה לוט. אני לא צריך. היי, בן אדם, בן אדם. הם טובים, הם טובים. אריאל, אני אפס. אחד מת. אני בית, אבל אני מת. אריאל. וואו, 116, ראית את זה? לוי, אתה ראית את זה? וואו, איזה יופי, נודר. אחי. וואי, אחי, זה לא מעניין אותי הבונקר שלך, די. כן, אחי. הרי לי, אני חייב כדורים לסנייפר. הנה הוא, הנה הוא פה. סליחה. גם לי יש סנייפר. אחי, מת, מת! הוא מת באוויר. הרי, הוא מת באוויר. מי? הבן אדם הזה שברח לנו עם הכנפיים. אני בודק. אתה מאמין לי? כן. לוי, אתה ראית את זה, מה מאמין לך? אורי, אז זה מסתכל בלייב? אני מסתכל. תסתכל איזה, את הסנייפר. כן, ראיתי הרגע. אחי, יש לי לוט מטורף. גם לי, יש לי שתי לג'נדרים. גם לי. תראה את הלוט שלך, אורי. איפה הבן אדם הזה שובל איתי באוויר הגרוע הזה? אחי, אורי לוקח שוטגן אפור. טמבל. מה טמבל, אורי? אין לו נשקים כמעט. למי? סנס, אני די. אריאל, אני חייב את העזרה שלך, אני לא סיכר את זה. אחר כך. אריאל, אין לי כדורים לסנייפ. אז כך, יש לי קצת. זהו, תודה. קח את הדבר הזה. מי מתקשרים? מה, אליה? תגיד לו שאני באמצע לייב, שיכנס. הלו? מה, אליה? נראה לי יש שם אנשים. תגיד לו שיכנס ללייב. לא, אבל תקשיב. תיכנס ללייב. אה, בן אדם. בלייב. בדליון. בלייב. תיכנס ליוטיוב, תכתוב דביר טל ודביר בלייב. תסתכל. 116. וואו, אחי, אני מטורף בסנייפים. עוד אחד. אח, נו, מי כל הזמן נוגע בי? אח. מי כל הזמן נוגע בי? מי כל הזמן נוגע בי?
איפה אתה, אורי? קאקי. איפה אתה? אתה אומר לו שזה אתה? וואי, אוי! מה, מה יש לך, אורי? אני ארביץ לך. יש שם אנשים בלוט. אה, רימו בדיוק. וואו, ראית? פגוע 110! פגוע זה שהיה באפר 110. זה אחד כאן? שהוא בכיוון? לא משנה, עזוב. מאה? לא, לא יצא. כאן. מי יורה פגום? כאן, כאן. הראל, אני 9 כדורים. אני לא אצליח לשרוד. אני גם 9. אני גם 9. בוא, בוא, בוא נפרוץ, סתם, פרצתי. זה לא המדליונים. היי, בן אדם פה, הוא בא, הוא בא. הוא לא יודע שאני בא אליו. באתי אליו, מאחורה, איזה גרוע הוא. תסתכל רק בלייב. וואו, אחי, אתה לא מבין מה עשיתי לו. הכל בסדר. סתום. היי, זה הקקה החדש? אני לוקח נראה לי. בואו לריפט. חפש אנשים. היי, אנשים פה. 116. הראל, אני צריך את העזרה שלך. הראל, הם יורים בי מכל מקום. כל כיוון מספיק. לא, מה אני עושה? אני מת, אני מת, הראל. ביי, ברחתי. זה דביק, טל? כן, כן. אדם. דביר, טל, דביר, סליחה שתפקתי לך בלוק. אדם, אדם. כל בסדר. אתה שומע אותי? אדם. ילד, מי שנכנס אלינו עכשיו? כן, תאשר אותי בחברים. אוקיי. אדם. רגע, אתה שומע אותי? כן. אני באמצע לייב, אתה יכול להיכנס אליו? אדם! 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 מי זה אומר אדם? דניאל! זה אתה דניאל! כן. אוקיי, אני מסיים משחק ותשחק איתנו. וואה, אני מת לזון שיט. אני בינתיים מתאמן על אדיטים שלי במופע. איתי, יצא ממנו. איתי, למה שתצא ממני, איתי? כי אומרים לכם גם עושים מילים ואתה רק מפיל ואתה רק מרסס. מותר להפיל, אתה לא אמרת לא להפיל. אני אקבל בשידור סי שלך, אתה עכשיו שמת קיט. אני עכשיו לא שמת קיט. לא אתה, לא מדבר אליך. היי, הוא עולה, הוא עולה, הראל. הוא פה. הראל! לא. מה אתה, מה? הראל, הוא פה? הראל! הראל, אתה שומע? איתי! איתי! למה אתה לא עונה לי? עזוב אותו, עזוב, עזוב אותו. עזוב אותו. לוי, תקשר אליו, תקשר.
יש אחד, אנחנו לא שלוש, אני לא במשחק. אח! בבי, לא שאתה עושה אליי. 303. בן אדם אחרון, יאללה! תגיד לאורי איזה שהוא מנחוס. תשים את קיט. סתום. אתם עושים רולטאר? לא. מה זה קיט? כל העולם. אה, הוא מדליון, שיט. לא! קרוב. לא! צאו ללובי. אני רוצה. טוב, יאללה, דביר, אני צריכה. פיטר פוט אונליין, או פיטר. הראל, אתה הולך? מה רצית? דביר רוצה דו? מה יהודה? דביר רוצה דו? מי אומר את זה? איתי. בא לי, בוא נשחק גם עם דניאל, מה רצית יהודה? אחי, אבל דניאל רק שם! אם אתה מקלל אני ארפיץ לך. הוא רוצה אותי. טוב. לא באת לו רויאל, רנקד. אני יודע. אבל אכפת לי. הבעיה... תן לי עוד קצת. שאחר הזה שאני לא רואה כמה אחוז אני. גם אני. מה יהודה, אז מה רצית? יש באג בכדור הארץ. אני ב... לא משנה, ביי. קח שחק ברול. אתה רוצה? יאללה, אנחנו מביאים... אוי, סליחה, בטעות מבטיח. אנחנו מביאים ווינס, שמעתם אותי? אדם. עם מי אתה משחק ברול? אח שלי משחק. דביר, למה הלייב שלך בשלוש שניות בדיליי? אני לא יודע. תעשו טרטור לבי. איך אתה חמשב הניצחונות, חרשן? מה אתה רוצה? אתה יודע, אם ניצחונות בלי כתר, יש לי בערך 28 ניצחונות בלי כתר. אבל עם כתר יש לי 7. גם די. עונה קודמת הייתי 27 כתרים. עונה קודמת הייתי... לא נעים להגיד, עונה קודמת הייתי כתר אחד. סתם, הייתי 6 כתרים, שברתי את השיא שלי, פשוט רציתי לשבור את השיא שלי, אז החלטתי להיות רעיון ושברתי את השיא שלי. אז יש לי 27. אני לא משחק בבטל רויאל הרבה. אני גם לא, אני משחק רק רנקד. כן, בטל רויאל זה קל, כולם גרועים. כן, כולם גרועים, אבל אפילו לא, הם אפילו לא יודעים לראות, אחי. נכון. הבאתי מקום שני עכשיו, פשוט הייתי בזון. בבאטל רויאל? כן, בוטל. איתי, אתה מסכים לי עוד קצת? מה? לא אמרתי לך, אמרתי לאח שלי. אה? מי צופה בי בלייב עכשיו? איך אתה תראה? מה עושים? נעל 28, חרשן. אתה באמת, יש לי כבר חבר שהוא כבר 200 טירים. הוא בטיר 200? טירים? כן.
הוא עושה לגו, הוא עושה לגו. מה? מה? מה משועמם? בואו לפה. כן, ימין. הלו. בואו לכאן, לסימון האדום. בן אדם עליי. אני פותח פה את התיבה. וואי, הוא פגוע. קחו את הנשק, קחו. בואו מהר, בואו, בואו. לא. די, לא, תרימו לי את הקארד, בבקשה. תקשיב, אנחנו לא יכולים לעשות את זה בשנייה. אבל אנחנו ננצח כמה שקלים. אבל אפשר, אני יכול להבטיח שאנחנו ניקח את זה. אם אתה הבטחת ואתה לא... פינשתי, פינשתי אותו, פינשתי אותו, אבל פינשתי אותו. רק שלך, דניאל, שלך, דניאל. הנה הוא כאן. עוף מפה, עוף מפה, עוף מפה. לא, לא, עוף מפה, עוף מפה. כן, כן, כן. תרים מולך. אל תסתכל אחורה, אל תסתכל אחורה. כן, תרים פה. תרים אותי פה, תרים אותי פה. פה, פה. כן, תרים אותי פה. בסדר. איתי, נזרוק לך פה מיני. תודה. אפשר את זה עם ג'י שלך? כן. אפשר, אחרי זה אתם יכולים להרים אותי בבקשה. כן, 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 כן. נו, תרים כבר. אחי, שנייה, אין לי בניות גם, זה יהיה קשה. גביר, אל תחשוב שאתה פה לבד. אני ערבתי סולו וסולו, לא סולו וסולו, דו וטריוס, והחבר שלנו... יש פה מוכר את סנייפרפיק, יש פה מוכר... אתה יכול להביא לי גם סנייפר לקנות לי? בבקשה! כן, אני אקנה לו. לא, זה אין פה עוד, נו, כבר קניתי את הכל, אין פה עוד. אני מסיים. אוי, רציתי להביא לך, אבל אני מסיים, אין פה עוד. מה? סנייפר? כן, אבל לקחתי, לקחתי את הכל. אז אפשר את האחד שלך? את הסנייפר שלך? נו, אני... קניתי אותו, עלה לי שיש לי דול. צופים, תאמרו לו על כמה הייתי... אני מטורף עם סנייפר. תאמרו לו. אני קטלני עם סנייפר, אבל אני לא אתערב בעניין. טוב, יאללה, אני הולך לקרפו, אני לקרפו שניות אפילו, אני הולך. כן, לפצוע כמה שתכף. דיברתי כבר 100 שניות על הלאה. אנשים, עליי! אני מסיים! לא! איתי, אני הולך לקרסו, אני חייב איתי. הוא ייקח את זה. אני מת. איפה סנייפר אפיק, מי שאתה רוצה? נוחין, בוא איתו. תביא לי אותו. הוא 150, מה זה סנייפר? נו בוא. איתי, אני הולך לשני התקרס. תפיש לך. אני מסיים. לשמור לך את הסנייפר? אני באמצע. לא מעניין. לא רוצה. אבל אני אמרתי להם שאתם רוצים עכשיו כבר רבע לזה. זה אומר ש-45 דקות זה היה כבר תורם. אוקיי, תרים אותי. תרים אותי. מה, זה היה זה אפס? כן. יואו. 48, טופ 48, נו מה? קח את הסנייפר. זה רק לך סנייפר אחרי. וואלה. אתה יכול להביא לי קצת כדורים בבקשה? תודה. רוץ לקארט שלו, סטטוס. טוב. וואלה, תגידי תודה על מה שעשיתי לכולכם. רצתי לקארט שלך, רצתי לקארט שלו, עכשיו. אני לא צריך להגיד לך תודה, אתה לא באת לעזור לי.
אבל לפחות אנחנו הבאת לך את הקארד. תן את הכדורים לסנייפר, נו, יש לי רק שתיים. דביר, דביר, הפמפה שלי. תודה. אוקיי. דביר, הפמפה שלי. די, נו, אני חייב אותו. אחי, אבל לא, יש לי לי. המוח שלך היה שלי. תביא את המוח שלך. כך זרקתי. תעזור לי להרים. אם יש לך כדורים אז אתה יכול להביא. אין לי, תסתכל עליי, תסתכל, אין לי כלום. אתה תביא לי דני, יש לך מלא. הבאתי לך 25 כדורים. 26 הם שניים עליי. תשאר בחיים, בבקשה, בבקשה, תשאר בחיים איתי. אל תזוז, אל תזוז. אתה באמת דפוק. אני בא לו מאחורה, לא יודע. ורח, ורח, ורח. אחרי זה נרים אותך. ורח כבר. אוקיי, לא חלון, לא חלון. תרים אותי שם, תרים אותי. תמשיך ישר. לא רואים לך פה, אחי. לא פה, לא פה, תמשיך ישר. אלו. אלו. שמאלה, שמאלה, מה היית אי? זה לא היית אי. מי זה? שום, אתה לא מטפל. שום, תצא מהרכב כבר. מה אתה עושה? אוקיי, אנחנו עושים. תבנה, תבנה, תבנה. זה מטומטם. אני שתקים, תגיד תודה, הרמתי ארבע פעמים דקה, הרמתי אתכם, תגיד תודה. כי אתה רק בורח. אתה גרוע. תגיד תודה. אתם רק בפלסימו? כי ראי, אני הייתי דיימון 2 בחבר שקוריד איתי. שימו רדי. אני דיימון... הוא דיימונד. אתם רוצים? תגידו. אתה רוצה איתי? תבטיח. בוא נעשה סטורטו. אני שם בוקס פייט. ברור שואם. שואם, כמה ויבקס אתה? 2,000. רגע, יש לך בוגדאון? לא, אני חייב גיפט. לא. אין לי בוגדאון. הייתי מעווה. דניאל, אתה רצית גיפט? כן. אני... אני לא הייתי מציע לך לקנות משהו מהשופ. החלום שלי יקבל את הענק היפה. גם אני. יש לי רק 400 ביבה. אוקיי, הייתי מעביר לך, אבל שימו רדי. אתה ענק לירוק? שימו רדי. אני יכול לקלוט אותו עכשיו. אני יודע כמה ויבקס יש לך. אני בא לי עכשיו, אני יכול לקנות, 10 פעמים את 13,500 ויבקס. שימו רדי כבר. ילד סטרום.
הלו. זה לא, זה דניאל. אני מכיר את דניאל. מה? אז תפסיק עם זה. לא. יאללה שום, שים רדי. אני לא שמתי רד. זה מפה של שתי דקות, אז אני אעשה עם איתי טורטור. קופל פה את כולם. וואי, אמא, אני עושה איתם טורטור. אריאל גרוע, אריאל גרוע. טורטור. לוי, אתה רוצה לשחק? אז למה הבטחת שאתה לא רוצה? כי הוא מפחד ממך, כי הוא יודע שמרביץ לו, אז למה שהוא לא... למה, נו? אני עושה איתם טורטור, אמא. לאיפה? לא! אני לא חומה בשביל. לא, אבל הוא גרוע. אין לי. כי אתה גרוע. סתום את הפה. די, אתה גרוע. אני קופל פה עכשיו. אני קופל פה כל מיני גם מחזרים. אבל אמא, די, אמא, אפשר לעשות חמש דקות. חמש דקות! וואט. אוקיי, אוקיי. איתי פגוע מלא. איתי פגוע. מי לקח לי את הקיל? את מי אדם עוד חוץ ממני? מי לקח לי את הקיל? אני. אני מסבתי עשר דקות! אז טור, לא רוצה, טור טור, מה אכפת לך? טור טור, איי! אחי, אני יודע שיש לי מטורה. טור טור, די כבר! איי, אחי. לא, לא!